ערב טוב חברים יקרים, ברוכים הבאים למהדורה נוספת של שבעלו מהדורת המונדיאל. כמו שאתם רואים יש לנו פה אורח חדש, דונלד טראמפ, ג'פרי דאמר, לא יודע, תנו לו איזה שם. הוא יבין, אל תדאגו, תקראו לו, כל טוב. בואו נעבור רגע למשחקים זריז. אז היום היה לנו את מרוקו קרואטיה, 0-0 כמובן, התחילו העונה של הטקוים, תיזהרו מהטקוים האלה, זה ישעמם אתכם למוות. גרמניה יפן. להפתעתנו, 2-1 ליפן, נגמר יפה מאוד. בלגיה קנדה ישודר ב-9, ספרד קוסטה ריקה יהיה ב-6. לגבי מחר, אורוגוואי דרום קוריאה. או, זה קצת מעניין. או, אתם רואים? הוא מבין. ברזיל, סרביה יש לנו מחר, שוויץ, קמרון ופורטוגל וגאנה. פורטוגל, כשאני אומר פורטוגל, אני לא מתכוון פורטוגל, אני אומר קריסטיאנו. תכף יצרף אלינו החבר השותף שלנו, הפרשן לענייני מונדיאל וכדורגל ופיצוחים בקיוסק, תומר לגסה. אז לגבי התוצאות של אתמול, למי שלא התעדכן ולא, לא יודע, לא עוקב, נכון? יש אנשים שלא עוקבים. כן. אז ארגנטינה, ערב הסעודית, נגמר 2-1 לערב הסעודית. תזכרו, 2-1, הקבוצה של מסי. מסי הפסיד. כן, מסי הפסיד. מקסיקו פולין, נגמר לנו עוד פעם, נחשו בטקו, אמרתי לכם, התחילה עונת הטקוים. מקסיקו פולין, 0-0. דנמרק טוניס, 0-0. צרפת, אוסטרליה, זה היה מעניין, 4-1. זה היה מעניין, אני חייב ככה איזה שלוק מים. או, הנה החבר שלנו, תומר. הנסת אליי. אלן. מה אתה עושה? זו עוד. תניח את הכוס. מה נראה לך? מי זה? זה אמרתי, כמו שאמרתי בהתחלה, זה דונלד טראמפ, ג'פרי דאמר, ג'סטין ביבר גם יכול להיות. מה המטרה שלי? מה המטרה שלי? איך? הוא מדבר או ש... הוא מדבר או מה? לא הבנתי. לא מדבר, הוא... כנראה בגלל שהוא רצח, אם זה ג'פרי דאמר, אז אין לשון. נראה לי, אחי, הוא לא דובר עברית. כן, הוא לא דובר. בסדר. אז תומר, מה דעתך על התוצאות? של אתמול, של היום? זוז, נו, מה אתה שותם? אח שלי, אתה יודע, ציינת את ארגנטינה. אוקיי. אז זה כבר נגמר, דיברנו על זה אתמול. אוקיי, סבבה. לא שמעת מה היה עכשיו? תשמעו חברים, הייתה עוד סנסציה היום. יפן, ניצחה את גרמניה. כמה דיברנו על גרמניה, כמה דיברנו על ביירן מינכן. שחקנים של ביירן מינכן, וואלק לא עשו שום דבר, היפנים באו כאילו הם היקוזה, שטפו את הדשא, קרו אותם לשניים, בתוך 8 דקות עשו את המהפך. אז שפו יפן, שפו ערב הסעודית, אתם גורמים לנו להבין שהכל זה אמונה. זה אפילו לא עבודה קשה, זה לא כישרון, זה לא כל מיני דברים מסביב, כל מיני רחשים, זה לא היסטוריה, זה רק האמונה העכשווית. שאלה לי אליך, מר תומר לגסה. הוא גם הוא רוצה לשאול משהו, הוא לא יכול לדבר, אז אני אשאל במקומו. שילחה שלך באוזן. הרי... הוא פה מתרגש פה מה זה. אני כבר מחבב אותך, דונלד. אחלה דונלד, תאמין לי. תגיד לי, על הנייר, ערב הסעודית, יפן, מה קורה פה? על הנייר הם קבוצות חלשות, לא? אז זה מה שאני אומר, תשמע, אתה מכיר את הסיפור מהתנ"ך של דוד וגוליאת? אוקיי. אז דוד, שהיה קטנצ'יק, יש האומרים ג'ינג'י, הלך נגד גוליאת הענק, השתי מטר, הארבע מטר, לא יודע כמה הוא היה בזמנו. ולקח אותו, אתה יודע, זה לא תמיד, אתה יודע, לפי הנראות עין ולפי מה שאומרים ההימורים והווינר, זה מה שיקרה. אני תמיד אומר, אמונה, ועוד פעם אמונה, גם אם זה יפנים שמאמינים ב... לא יודע מה, בבודה, לא יודע במה הם מאמינים מה. צודק, כנראה שאמונה באמת חזקה, כמו שאומרים. אז היו עוד משחקים אבל. לא, היו עוד משחקים, כמובן. אבל אני רוצה לדבר איתך דווקא על מחר. מחר דווקא נראה די מעניין. פורטוגל-גאנה. אוהו, פורטוגל-גאנה. אוקיי. פורטוגל-גאנה.
תשמע, אחרי מה שקרה למסי, מה אמרת? רגע, סליחה, סליחה, מה אמרת? זאת. כן, סליחה. דונלד עם השטויות שלו, דונלד טראמפ. איזה דונלד. דונלד, רוצה להיפגש לקפה אחרי זה? הוא שואל אם אתה רוצה קפה. לא, הוא אמר שהוא עכשיו ג'פרי דאמר. אז לא הייתי נותן לו לשתות קפה עם קושי, מה שנקרא. או, אל תגיד מילים כאלה. כן, כן. לא להגיד, בוא. אנחנו תוכנית מתורבתת. אוקיי, בקיצור, פורטוגל גאנה. תשמע, אחרי מה שהיה בימים האחרונים, עם הנבחרות החזקות, אני לא יודע אם אפשר לזלזל בגאנה, שבלי קשר לכלום היא אחלה נבחרת, היא נבחרת מאוד סבבה ונחמדה. תמיד חיבבתי אותם. הכל פתוח, הכל פתוח. למרות שאני חושב שבגלל כל מה שקרה בימים האחרונים והסנסציות, קריסטיאנו יבוא מוכן. אתה אומר קריסטיאנו משויף שם, השתייף כמו צריך, באחד, אבל זה לא רק קריסטיאנו, קבוצה זה 11 שחקנים, אתה מבין? תשמע, יש להם, אתה יודע... דונלד טראמפ פה משתגע. תשמע, דונלד, אני לא מבין, דונלד, באת להרוס לנו את התוכנית, אחי? מההתחלה שהגעת, אתה רק מוסיח את הדעת. אתה רק עושה שטויות. מה אתה מנסה לעשות? כן, מה אתה מנסה לעשות באמת, דונלד? באמת. לא, אל תהיה... בסדר, סולחים לך, בסדר. דונלד, אני יודע, יש לך עוד מעט יש לך בחירות בארצות הברית וזה, אנחנו נוותר לך. בקיצור, מה הייתה השאלה? בואו נעבור רגע נושא, עזוב את השאלה. ברזיל, סרביה, מה דעתך בעניין? התחלתי עכשיו קיקוואט, סליחה. ברזיל וסרביה. תשמע, סרביה זאת ההפתעה. אני חושב שהיא באמת תהיה הקרואטיה החדשה, כמו שהקרואטיה ב-2018 שהפתיעו. אני חושב שהשנה זה תהיה ההפתעה של סרביה. אוקיי. יש להם שחקן מצוין, מצוין, בכללי, קבוצה מצוינת. מאוד מאומנת. וואי, איפה אתה זה, הרג אותי. לא משנה, הם לדעתי, הם ייתנו משחק... סליחה? מאוד חזק. מה אתה עושה? לא, נכנס לי קצת זקן לפה. הם ישחקו מאוד חזק. אני עדיין חושב שברזיל תוציא כזה 2-1 כזה, כי בסופו של דבר ברזיל זה גם אמונה וגם כישרון. אני מאמר על 2-1, אבל סרביה תעלה מהבית הזה ותפתיע את כולם. אוקיי. די נכון את האמת, אבל בואו נראה משחק קצת יותר מעניין, קצת יותר מאתגר. שווייץ, קמרון. שווייץ קמרון. אתה יודע, סמואל אטו, למי שלא יודע, סמואל אטו היה חלוץ של ברצלונה, אחד החלוצים הכי גדולים בהיסטוריה של ברצלונה. אחלה סמואל. כן, אחלה סמואל. הוא אמר שהתחזית שלו לגמר היא מרוקו נגד קמרון. בגמר? אני לא יודע אם זה... כן, בגמר. אני לא יודע, אחי, אם זה בגלל ש... אתה יודע, סמואל מנסה... לקדם עוד את מדינות אפריקה בתחום הספורט. הוא כמובן אומר שגנבו את האפריקאים וכן הלאה וכן הלאה. תשמע, דיברנו על זה אתמול, אתה יודע. ראית את צרפת, ראית את גרמניה, ראית את... גם פורטוגל אפשר להגיד. ראית את בלגיה. תשמע, יש משהו בדבר... אז עכשיו הוא מנסה, הוא אומר שהוא הולך לקדם את... הוא הולך לקדם את מדינות אפריקה, אוקיי? אוקיי. והוא טוען שהפעם בטורניר הזה, מרוקו וקמרון יגיעו הכי רחוק. מה אני חושב שהוא מדומיין אישית? זה קצת ריץ', זה קצת הלכת רחוק, אבל שמע, לפי הפתיחה המשוגעת שהייתה לנו למונדיאל הזה, you never know, man, כן, you never know. כן, הפתעה אחרי הפתעה, מי מאמין. כן, גרמניה. אי אפשר לדעת. גרמניה. בשוויץ הם לא כאלה, אתה יודע. מעצמת כדורגל. תכלס. לא. הלאה, דונלד. קאמון, בונג. Let your body move with the music. טוב, חברים, יש לנו פה דיווחים. רגע, תומר, מה? אנחנו פה נסינו להעביר פרשנו מונדיאל. אנחנו... מה, אחי? סליחה. די, אי אפשר ככה. תעשה סדר באולפן, אתה מגיש. נכון, אני המגיש, וצריך לעשות פה סדר באולפן. דונלד, אתה לא... אולי אתה עורך, אבל אתה יודע. התנהג בהתאם. אוקיי,
אז כמו שאמרנו אתמול, למרות שדיברנו על זה כבר אתמול, אבל רציתי לשאול אותך שהמשחקים הבאים שלנו, שכנראה אחד כבר התחיל או עומד להתחיל, ספרד קוסטה ריקה. לדעתי הוא התחיל, אבל זה ספרד קוסטה ריקה? כן. אוקיי, כן, זה התחיל. אוקיי, מה, איך אתה אומר ייגמר שם? מה יהיה, מי נגד מי? תשמע, פנדלים, כן, קרנות, הנה, ווינרים. הנה, אני רואה, אתה יודע ששכחתי, הנה, זה פרט ששכחתי. אוקיי. קיילור נאבאס, השוער האגדי של ריאל מדריד, ועכשיו של פריס סן ז'רמן, הוא השוער של קוסטה ריקה. אני לא מאמין ששכחתי את העובדה הזאת. יאללה. תשמע, יש להם שוער טוב בין הקורות. קיילור נאבאס, כידוע, למי שלא יודע, הוא התגלה בעצם במונדיאל 2014, ואחרי מונדיאל 2014, ריאל מדריד רכשה אותו. אותו, את טוני קרוס, ואת מצטיין הטורניר, חמאס רודריגז. שבסופו של דבר, חמאס היה הפלופ מבין שלושתם. וקיילור נאבאס נהיה אגדה. תשמע, כמו שדיברנו על גרמניה וביירן מינכן, ככה זה ספרד וברצלונה. זה קבוצה מאוד ברצלונה, מאוד טיקי טאקה, מאוד זה. ההבדל הוא שאין להם כבר את שווי ואיניאסטה. יש להם את פדרי וגבי. ועם כל הכבוד לפדרי וגבי, הם עדיין ילדודת. הם צריכים לקרוע עוד כמה זוגות נעליים בשביל להגיע לרמה של לזכות בגביע העולם. אני לא מזלזל בהם, אני חושב שהם כן יגיעו לשמינית רבע גמר, אבל אני לא חושב שמעבר. זה הגבול. היום, אתה יודע, היום עוד פעם, היום יכול להיות שיהיה טקו, יכול להיות שקוסטה ריקה תפתיע, אבל אני אלך על איזה 1-1 טוב. 1-1, אוקיי. מי שרוצה לרשום גם, מוזמן לרשום. תומר הפרשן שלנו אמר 1-1 ספרד קוסטה ריקה. כמה פלפל שם לי בקיקוד, אחי. תומר, אתה יודע, אתה עדיין מוקלט, רואים אותך, לא צריך לדבר ככה, גם אתה דונלד. למרות שדונלד דווקא היה רגוע. אתה מבין? אתה לא יודע מה קורה לי פה בחזה. יש לי כדור אש, אחי, בתוך החזה. כן, אז אם כבר היית אומר, היינו מעלים את נדב ויעקובי, את... לא יודעת מי, כל הפרשנים. נדב ויעקובי בקטר, עזוב אותו. די. הוא פה משתולל. אוקיי, אז רק רציתי לשאול אותך את האמת, דעתך על חכים זייך, איך הוא סירק במרוקו? דיברנו עליו אתמול. נכון. דיברנו עליו אתמול, איך הוא היה במשחק? שמת לב אליו? הסתכלת? האמת שלא ראיתי את המשחק הזה. אוקיי. תשמע, לצורך העניין דיברנו אתמול על צרפת. לא ציינת שצרפת ניצחה 4-1. אמרתי, צרפת ניצחה 4-1, למי שלא יודע, צרפת, אוסטרליה. זה המשחק שהתקיים אתמול, צרפת נרצחה 4-1. כאלה תוצאות אנחנו מחפשים, אתם מבינים? לא 0-0. 0-0 תעשו בליגת העל, בואו באיזה ליגה בשכונה. 4-1 זה תוצאה יפה. 6-2 של אנגליה. למה לא? כן, כן. הם מטורפים. באמת. הם קבוצה שלא נראה לי מישהו יכול לעצור אותם כרגע. אבל בנוגע למרוקו, מרוקו עשתה 0-0 מול קרואטיה. קודם כל זה אומר שקרואטיה ירדה ברמה שלה, אוקיי? אבל זה גם אומר שמרוקו עלתה ברמה שלה. זה שתי זוויות שונות, כן. כן, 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 כן. כי לדעתי מרוקו... דונלד, קום, קום, אתה פה בשידור. מרוקו לא... תשמע, דונלד הזה מתחיל להדליק אותי. כן, נאמין, הוא בא בתור אורח. הוא בא, אומר, אני רוצה להשתתף. אין בעיה, תשתתף. בוא, תשב איתנו בפאנל, אבל... אחי, אתה נרדם. לא מתאים. אתה רוצה לשתות מים? אתה רוצה לשתות מים? לא אחי, לא. אתה לא נגיד. בקיצור, מרוקו, שיפור אדיר. בוא נראה איך יתקדם הטורניר. בינתיים 0-0, לא אומר לי כלום. היה גם 0-0 בין פולין ו... פולין ומי? מקסיקו. פולין ומקסיקו. אמרתי גם בהתחלה, התחילה עונת הטקוים והדברים ה... מה זה 0-0? אתם בפאקינג משחק מונדיאל. איפה... הגעתם עד למונדיאל, פעם בארבע שנים, לא תיתנו את הנשמה. כן, 0-0. לא תשימו גול. לא, תנו קצת תוצאות יפות. אנשים שישארו פעורי פה, יש לכם פאקינג קהל שם. זה לא עובד ככה, נכון דונלד? אתה מסכים איתי, נכון? אני לא מדבר פה שטויות. הנה, דונלד מסכים איתי. טוב, תומר,
חברים, אנחנו עומדים לסיים את המהדורה הקצרה שלנו להיום. אל תשכחו, בעלו גרסת המונדיאל. תנו שאט-אוט לאורח המיוחד שלנו, דונלד טראמפ, ג'פרי דהאמר, ג'סטין ביבר, כל בלונדיני אחר שאתם מכירים. ואני הייתי ירון, תומר. פעם הבאה אל תביא אותו, הוא גנב לי את ההצגה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. פעם הבאה, אז דונלד, מצטער להגיד לך, זו פעם האחרונה שלנו. עד אז, עד מחר, חברים. להתראות. Thank you.